המגזין שלנו בתמונות הבאות שצולמו במצלמה נסתרת, יצרני הבשר וחלב היו מעדיפים שלא תצפו. בחוות ציון של יד גדרה לוקחים זרמה מהפרים הכלואים שם כדי להרביע את הפרות לצורך הגדלת תנובת החלב וגובים מחיר כואב מבעלי החיים. אמיר גרה, על הצד האפל של החלב אנחנו נציין, התמונות בכתבה קשות לצפייה. If you want to be healthy and happy, drink cow milk. הקולות שנשמיע והתמונות שנשדר עוד רגעים מספר אינם קלים ליק. אתם יכולים כמובן לחבוט את הטלוויזיה, להעביר ערוץ לריאליטי מבוים, או לבחור להסתכל למציאות בעיניים ולהחליט איכן אתם בסיפור הזה. הם צילומים עם מצלמה נסתרת שמתעדים סבל קשה של פרים בחוות ציון, בה סגורה באזור גדרה ששייכת לארגון מגדלי הבקר. בחווה לוקחים זרמה של פרים נבחרים כדי להזריע את הפרות בתעשיית החלב, למקסם את תפוקת החלב. בסרטונים שצולמו בקיץ האחרון נחשפת שגרת יומם של הפרים הכלואים. פעם ראשונה שהגעתי לשם נכנסתי, ופתאום אני רואה שיש פר שקשור עם חבלים מהפנים שלו לרצפה. אחרי זה אני רואה עובדים מביאים פר עצום על מאחוריו, מעצים אותו והוא פשוט קופץ על הפר הקשור. הפר הקשור מנסה להיאבק, להתנגד, משתולל, אבל הוא כבול והוא לא יכול לזוז. ומעליו יש פר ששוטל מעל טונה. תחשבו שלבן אדם ישימו נזם באף ויקשרו לו רצועה ויוליכו אותו עם נזם. זה כאבי תופת, זה מקום מפוצץ בעצבים, מפוצץ בכלי דם. זה בטוח גורם להם כל פעם שלוקחים אותם בנזם הזה, גם אם הם הולכים, זה בטוח גורם להם לדימומים אחרי זה. במשך שלוש שעות שלמות הפר הזה קבור לרצפה מהפנים. במשך שלוש שעות פשוט קופצים עליו ויורדים, קופצים עליו ויורדים. זאת התמונות באמת מזעזעות, מאוד קשות לצפייה. מה ש... באיזשהו שלב אתה פשוט לא יכול להמשיך להסתכל, אבל מצד שני אתה אומר זאת המציאות. אני לא יכולה לא להסתכל על המציאות בעיניים. הם לא בוחלים כאן בכלום, זאת אומרת, מכניסים להם, קודחים להם בסחוסים של אף, מכניסים להם נזמים, מושכים אותם, מזריקים להם, עוברים על כל החוקים. מרבית האנשים שאוכלים חלב, אוכלים בשר, מאכלי חלב, לא מבינים שזאת התעשייה שמביאה להם את המילקי לצלחת, לשולחן. ואתה יודע, יש איזו פסטורליה כזאת שאנחנו חושבים על הפרה עדנה שחולבים אותה באחו, היא מקפצת לה באחו עם העגלים שלה, עם העגל שלה לידה. זה לא עובד ככה, ככה זה עובד. האסוציאציה, התקפה מינית היא פשוט טריוויאלית פה. זה פשוט... הבטן מתכווצת, מראה נורא. אל תחברי, תקשיב לאף אחד. זה חטא גרוע. כל היום, כל החיים שלהם תקועים בתאים, שהם חיים שם לבד, והיציאה היחידה שלהם זה לעינוי הזה. אז עכשיו הוא נגע בטעות עם הדיסק בעצם. לא נורא, זה בעל חיים ידמם, זאת אומרת. ואם הוא ימות מזיהום, אז גם לא קרה שום דבר. אתה פוצע את כף הרגל, זאת אומרת, הפר הזה כל פעם עכשיו שהוא ידרוך, כל דריכה שלו תהיה מאוד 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 כואבת. להגיע למצב שאנחנו יכולים לגרום לחיה לחיות בתוך כלוב, ולא חיים,
במשך שנתיים, משתמשים בו כמו מכונה. אחר כך מעבירים אותו לשלב הבא, למשחטה או לצריכה. זה לא חיים. במועצת החלב מתגאים בתנובת החלב הממוצעת של הפרה הישראלית, שהיא הגבוהה בעולם. יחלבו ממנה כ-12,000 ליטרים בשנה. סך כל תפוקת החלב בישראל נעמדת בכ1.5 מיליארד ליטר בשנה. כל ישראלי צורך בממוצע כ-174 ליטרים חלב בשנה. היום אתה חולב פרה 9 חודשים של הריון, שהיא כבר בהריון גבוה, אתה עדיין חולב אותה, היא מפוצצת בהורמונים, ואתה שותה את ההורמונים האלה. אחרי זה מתפלים ש1:9 הופך ל1:8, ל1:7, ל1:6. אני מדבר על סרטן. שלום, אמיר גרה, אתה? אני אלון. יפה, אני שמח, שמח שהסכמת להיפגש איתנו. אני שמח שאתם פה. לא היה קל, אבל עברנו את המשוכה. תהליך. תהליך, נכון. 100%. אפשר להיכנס עם הרכב? לא כל כך, כי השירותים וטרינריים די מקפידים. אם ראית שהוא נכנס, הוא ריסס את האוטו. גם אנשים טובלים רגליים, הכל מבחינה וטרינרית, אנחנו עומדים בתקנים המחמירים ביותר. את זה אנחנו עוד נבדוק, בשביל זה אנחנו כאן. לא היה קל לקבל את הסכמת אלון ענבר, המנכ״ל של חוות ציון, להתראיין. הוא רגיל להתנהל מאחורי גדרות וסורגים. כשמדובר בתעשייה שמגלגלת מיליארדים, לאף אחד אין באמת אינטרס להפריע. הוא התרצה רק אחרי שהבין שיש לנו חומרים קשים, ואנחנו נחושים לפרסם אותם. אלון, האם כשראית את זה, זו הרוטינה שישנה כאן שמתנהלת פה? את הסרט אי אפשר לשקר, זה ככה, יש דברים שהשתפרנו, יש דברים שעלינו עליהם תוך כדי עבודה. אבל בגדול כן, ככה מפיקים או ככה אוספים זרמה מפרים בעולם. זה המשימה שלנו. סובל? סובל, כן. סובל? ודאי סובל. אין דרך אחרת להפיק זרמה מפרים. יש דרך אחרת. אני נכנסתי לאינטרנט וראיתי מה קורה באירופה ובעולם, ויש בובות דמי. למה אתם לא עובדים ככה? יש גם אפשרות כזאת, אנחנו מכירים את האפשרות הזאת. זה נכון בחלק מהפריות בעולם, זה לא נכון בחלק אחר מהפריות בעולם. אני יודע שזו כתבה, והאינטרס שלך הוא להוציא את המקום כמה שיותר טוב, אבל אני טוען עליך כבן אדם. כבן אדם, אתה לא רואה את ההתעללות פה? אני רואה פה את הסבל. אני לא רואה פה התעללות. אני רואה פה סבל של פער שקושרים אותו, זה לא נוח לו, זה לא נעים לו, יש פער שעולה עליו. זה סבל, בהחלט סבל. התעללות? אין פה. כל הזוועה הזאת מתרחשת תחת עינו הפקוחה של מנהל השירותים הווטרינריים במשרד החקלאות, דוקטור נדב גלאון. מי שאחראי מטעם המדינה גם על אכיפה ויישום חוק צער בעלי חיים. דוקטור גלאון ערך בתחילת החודש סיור בחוות ציון, והוא מכיר היטב את הפעילות בחווה. ביקשנו לראיין אותו, אולם במשרד החקלאות סרבו. משרד החקלאות יודע מה קורה פה? בוודאי, הוא היה פה לפני שבועיים בביקורת, אחרי שעשינו את כל השינויים. הוא ראה את התהליכים האלה שבהם אתם לוקחים את הזרמה? בוודאי. ואין לו שום דבר לומר לכם ברמה של צער בעלי חיים? נהפוך הוא. הוא טוען שיש פה סבל סביר, שאפשר וצריך ללמוד איך לעשות אותו כמה שיותר קל, אבל בתוך התהליך הזה, זה חלק מהתהליך. אני חושבת שאחד הצעדים הראשונים שצריך לעשות, וזה יהיה מאוד קשה בקואליציה הנוכחית, אבל אני בהחלט פועלת לעשות אותם, זה להפריד, לתת למשרד אחר כמו משרד הגנת הסביבה, להיות אחראי לתקנות מכורח צער בעלי חיים. אני נשאר, אני אגדל שלא יכול להפריד. ככה, בעניין הזה אין סליחות ואין רחמים. 5 שנים היה פה בבית אברהם. אוכל, מזון, בריאות, עברור, קירור, whatsoever. עבד כמעט כלום. בית אברהם. בית אברהם, לחלוטין. אני, כשאני רואה את הדבר הזה, זה הדבר האחרון שאני יכול לחשוב עליו, זה בית אברהם. אני רואה פה סבל, אני שומע פה בכי של פרים. ככה פער מדבר.
תנובה, שטראוס וטרה, שלוש המחלבות הגדולות בישראל, משקיעות בכל שנה עשרות מיליוני שקלים בפרסומות. המחלבות בלחץ. אה, יש מחזמר? הן מספרות לנו עד כמה החלב בריא ועד כמה כדאי להגדיל את הצריכה. ובכל זאת, הצרכן הישראלי לא קונה את זה. בשלוש השנים האחרונות נרשמה ירידה מתמשכת בצריכת החלב ומוצריו. זה המחיר של תעשיית החלב והבשר. לא סתם אף אחד לא רוצה לראות את זה, אנחנו מעדיפים לעצום עיניים. ולהמשיכים הכל כרגיל. אבל לפעמים לא עצמם עיניים, ואז אפשר להמשיכים הכל כרגיל בכלל. כן, זה המחיר והבטן מתהפכת. זאת תגובת משרד החקלאות. המשרד רואה בחומרה עבירות של התעללות בבעלי חיים, וכל תלונה נחקרת לעומק. ההנהלה הראשית של השירותים הווטרינריים ערכה ביקורת בחווה, ונמצא כי התשתיות והטיפול ראויים, כמו בחוות פרים, במדינות מפותחות בעולם. זו לשון התגובה. בכל זאת, קשה לעיכול.